שמי תומר קנטור, מהמחלקה להנדסה מכנית. זה הפרויקט שלי, זרוע לרובוט סילוק פצצות. הפרויקט נעשה למשטרה, ליחידת החבלה. הפרויקט הוא זרוע שמורכבת על בסיס רובוט קיים של החבלה. הזרוע מורכבת משלושה מפרקים עם שוטגן בקצה. הזרוע תדע להרים משקל של עד 10 קילו, תדע לטפל ברכב חשוד ומטען שנמצא מאחורי מכשול.